אני רוצה להזמין, קודם כל אני אגיד רק מילה אחת, אני שמחה מאוד שבאתם. אני אגיד עוד פעם את מה שאמרתי מקודם, מה שאנחנו עושים פה זה מה שהחבר'ה האחרים עושים ברחובות היום, ואנחנו עושים את זה באופן אחר. הכנס הזה הוחלט עליו לפני חצי שנה, המרצים הוזמנו לפני חצי שנה, הטייטל לפני חצי שנה, התמונות שתראו לא לפני חצי שנה, כי זה התהליכים של החבר'ה במשך השנה. אז אני רוצה להזמין את דוקטור יפה בן עמי, אישה, אתם תראו כבר שאני לא חנפנית, אישה יקרה במיוחד, עם מנעד אופקים רוטט, גם ברמה היצירתית, גם ברמה האנליטית, וגם ברמה של הנגישות, ואני מודה לך יפה. יפה היא ראש המרכז, היא המנהלת, היא המנהלת של היחידה לחינוך וחברה, ששייכת לבית הספר לחינוך וחברה, יש שם המון תוכניות. תודה יפה. בבקשה. בוקר טוב. קודם כל אני חייבת להצדיע לכל אלה שהגיעו. גם בכבישים בלגן, גם מכשולים או קשיים או אתגרים נוספים, והנה אתם פה. אז באמת, בוקר טוב, ברוכות וברוכים הבאים והבאות לכנס השנתי בפוטותרפיה, מלאכים בשמי תל אביב. כנס אשר כותרתו מעוררת סקרנות, תהייה וציפייה. בחרתי לשלב בדבריי קטעים משירו של נועם חורב, המתייחס למפגש עם מלאכים מנקודת מבטו. הצופנת בחובה את משאלת הלב שלו, אולי בעצם של כולנו, תמיד, אך ביתר שאת בימים אלה. שאולי מלאך יופיע, ואולי נוכל לצבוע את חיינו לא רק בשחור ולבן, אלא בשלל צבעים. והוא כותב, לא צריך לחפש מלאכים בשמיים, הם מתהלכים בינינו, נוגעים בקצה העצב, מסתירים את הכנפיים, נושאים על גביהם תרמילים של נחמה. לא צריך לחפש מלאכים בשמיים, הם מתהלכים בינינו, ביני ובינך, הם יודעים איך לרפא גם בכוח העיניים, להוביל את הכאב אל שדות השכחה. אנשים טובים, נשארו עוד אנשים טובים, גם כשהשמיים עניים בכוכבים. הם ישלחו אליך יד, הם יגיעו במיוחד להזכיר לך שיש עוד טוב בעולם. הם יגיעו אם רק תאמין שהם שם. והוא מוסיף ואומר, ואם אלוהים נוגע לך בראש, ואם הלב הזה שלך עוד לא יתעבר, ברגע הנכון תדע מבלי לחשוש להיות מלאך כזה בשביל מישהו אחר. כנס זה יציף את סוגיית המלאכים מזוויות שונות, מנקודות מבט שונות, דרך נפש האדם, הפילוסופיה, המיתוס, היצירה, השירה וכמובן הצילום. מקווה שכולנו נצא מיום זה עם הרבה תובנות ומחשבות על עצמנו ועל החברה בה אנו חיים, ובעיקר שנצא עם תקווה שניתן למצוא חסד ואהבה גם במקום בו נדמה שהעננים מסתירים את המלאכים. תודה מקרב לב לענת, ענת בוצר, הרוח החיה, היוצרת והמובילה, גם של התוכנית וכמובן של הכנס הזה. המון הערכה, המון. תוססת, אנרגטית, לא מוותרת על שום פרט, אבל בסוף, כשמסתכלים על התערוכה, זה העיקר. לכל המרצות והמרצים שמגיעים לפה, ומרצים ועמלים, לבוגרי התוכנית,
שעברו מסע מרתק ותערוכתם המקסימה, מופלאה, מוצגת בכניסה, לצוות הנהדר של המרכז, הצוות שאיתו אנחנו עובדים. אני לא אמנה את שמותיהם, אבל כולם כאחת תורמות ועוזרות. ולכם, קהל יקר, שפיניתם זמן להיות כאן איתנו, בתקווה שנזכה כולנו ברגעי חסד ונחמה. יום נעים. אז כבר אמרתי, הכנס הזה הוחלט עליו לפני חצי שנה. המרצים הוזמנו לפני חצי שנה. כל מרצה שהזמנתי אמר לי כן, באותה שנייה. אני שמחה. אני רוצה להודות לכנס המופלא של האוניברסיטה, לנורית פוס על המקרו, ראיית העל של כספים והיתכנות וחיפוש פתרונות בלתי נלאים, לגילה שררה על הדייקנות היוצאת דופן בחן ובחוכמת על, למיכל רג'ואן על העבודה הצמודה יד ביד בנועם חיוביות ושתמיד יוצא לפועל, ליפה בן עמי, דוקטור יפה בן עמי, על פתחון המחשבה, פתחון הלב, פתחון היצירתיות. אוהבת אתכן, תודה. מי ראה מלאך או מלאכית? כולנו. מי צילם מלאך או מלאכית? כולנו. בכנס זה נתכוון לנסתר, לסוד, לחסד של ההוויה בהיבטים פסיכואנליטיים, קליניים, אומנותיים, קבליים ותרבותיים. כולי תקווה שהמעבר יערבל לנו בעדינות מופלאה שאנו כל כך זקוקים לה ולא היום. האם מלאך הוא דימוי, מושג, ייצוג, מהות, הוויה נסתרת? בובר בספרו גוג ומגוג, שמלאכים הם שליחי חסד היוצאים מהאש שבנהר הדינור וחוזרים לאש שבנהר הדינור, לכשסיימו את מלאכתם, ובעצם הם אנרגיה שפשוט החליפה צורה לממשי. פעם היו לאנרגיה, היו קוראים אש, או אש או חשמל, תסתכלו בספר הזוהר. אני רוצה להגיד תודה ללינה. לינה, בבקשה תרימי את היד. שצילמה את מה שהיא צילמה. ולעידו שאפשר. תודה עידו. לינה עובדת סוציאלית קלינית בכירה ביותר. ערבייה מוסלמית. ביקשתי רשות להגיד. עידו קיבוצניק, יהודי, נכון? והם הסכימו שזה יהיה בכנס, וזה עידו, ולינה צילמה את המלאך שלה, למרות שהיא אומרת שהוא אומר שהיא המלאכית שלו, ואני מודה לכם מאוד, ואני מקווה שהוויז'ואל ייתן את האותות שלו, אני מאמינה בזה. התמונה נבחרה גם כי היא מעולה בעיניי וגם כי היא משרתת את הרעיון של הכנס הזה. גם התוכן וגם הוויז'ואל. בכלל, כל הכנס. פרופסור רפאל מלאך, איזה שם לכנס כזה, חלה בקורונה אתמול. אז עשינו מה שעשינו, כל מי, כולכם תקבלו את ההרצאה שלו מוקלטת, היא תשלח לביתכם. מעבר לזה, כל הכנס מוקלט והוא ישלח לביתכם. כולו, והוא על פי סטריפים, יהיה לכם מאוד נוח לראות את ההרצאות. כי יש הרצאות שלא תקלטו, אני בטוחה, כי ראיתי חלק מהם, לא תקלטו את הכל בשנייה הראשונה. ולכן הלוז שונה, ההרצאה של עדי סורק, עדי, איפה את? עדי עברה להיות שנייה, ואנחנו מסיימים באופן רשמי בשתיים ורבע, גם כדי לאפשר איזושהי פחות חרדה בדרכים. ויהיה טוב, אני באמת חושבת ככה, אני מדברת בתור אדם חרוץ שיהיה טוב, לא בתור יושבת.
אז ונגיע הביתה כולנו שלמים ובטוחים, ולהפך זה היה מאוד מרגש להגיע לכאן. 50 דקות, בחיים לא לקח לי 50 דקות להגיע מבנימינה לכאן. ומלא דגלים, וכולם צפצפו לי, רק לי, ואני להם בחזרה.